נכון. אם אתה חולה אלצהיימר. נכון, לדוגמה, נכון, אבל בוא נוסיף עוד דבר. סטורגל לפני עצמו. אבל בוא נוסיף עוד דבר. כן, אבל בוא נוסיף עוד דבר. לו יצויר שאין קשר בין הרגעים, שזה כמו סרט, אין קשר במה שיש בפריים הזה למה שיש בפריים הזה. קחו דוגמה נגיד פה, נגיד את הדפים בספר. יכול פתאום, יש פה ספר, אבל זה שיש פה דף, הוא לא בגלל שלפניו היה דפים או אחריו דפים. יכול להיות דף רצף שלם, ופתאום באמצע אין דף. יכול להיות ספר שלם להיות אלוהים, ובאמצע יהיה כתוב לך להיות השטן. פתאום, סתם. ופתאום באמצע יהיה דף ריק. לא, פתאום נראה איך נכנס דף ריק. יכול להיות בעיקרון, אוקיי? זאת עכשיו, השאלה היא האם באמת יש קשר בין הרגעים של הזמן או לא. אז במקומות אחרים בספר, יש הסברים שמסבירים למה אין קשר בין הרגעים של הזמן. למה כל רגע של זמן זה בפני עצמו. זה... אבל בעיקרון מה שזה מסביר לך זה לגבי הסיבתיות. זה מסביר לך, שים לב, שבחירה חופשית פירושו רגע אחד רצית, רגע אחד עשית, רגע אחד חשבת שזה שאתה רוצה וזה שאתה עושה זה קשור, ורגע נוסף חווית שאתה בוחר את זה. אז אמרת, אני בחרתי את זה. אבל שים לב שכל דבר זה בפני עצמו בכלל, זה לא קשור. זה לא, שום דבר לא מחייב דבר אחר. אתה יכול לא לרצות ולעשות ולחשוב שבחרת. יכול להיות מלא וריאציות. אבל יכול להיות מלא וריאציות. יכול להיות מלא וריאציות. הסתירה זה בעצם חוויה של הסיבתיות בין נגיד שלושה רגעים שונים. זה בעצם... שניים נגיד. שניים, אוקיי, שניים. בגלל שאני חווה גם... רצון. אם יש רצון, אם דוגמה, אם היית רוצה... שיקרה משהו, וזה היה קורה, ואתה חושב שזה קשור רק בגללו, אז תאמר בחרתי את זה. כן, עכשיו, על זה אני רוצה לשאול, למה אתה מחלק בין שני רגעים? אני מבין שאני אומר שזה רגע וזה רגע, אני מנסה לראות שאולי בכלל אין הבדל, אין באמת פריימים. אחרי שאתה נותן משל של פריימים, אני מבין את מה שאתה מסביר. אבל אני אומר שזה בכלל לא פריימים. אתה לא מודע לפריימים, מודע. בוא נבדוק אם יש פריימים. אולי בכלל אין פריימים. אתה אומר לי, עוד פעם, אתה מניח שיש פריימים, אתה אומר, אני לא מודע. לא, רגע, שאני חושב תקווה כאילו, זה כמו שאנשים מסתכלים בטלוויזיה של הדרמטית בטלוויזיה, זה נראה כאילו יש לך... נכון, נכון, נכון. נכון, זה נקודה שכל הזמן... נכון, נכון, ומשם מגיע המשט שלך, אין לי בעיה. אני אומר, זה יפה בטלוויזיה איך שיוצרים את זה, אבל במציאות, מי אמר שזה ככה? לא נבדוק, בוא נבדוק אם זה ככה. אני נבדוק, אתה רואה את זה כאילו זה בו זמנית הכל. בוא נתבונן, בוא תבדוק, בוא תבדוק. אז בוא נראה, מה זה בחירה חופשית? איך אתה יודע שבחרת? לא, אני מסכים אותה. אתה נגיד יושב, איך אתה יודע שאתה בחרת לשבת? אולי דחפו אותך, אתה אומר, לא דחפו אותי, אני זוכר שאני רציתי. אוקיי. נכון? כן. אז אתה חווה שבחרת, רק אתה זוכר שאתה רצית. אני מסכים, בוא נגיד מה אני כן מסכים, ואז אולי, אני מסכים שאני חווה, אני מסכים אפילו להגדרה. אם הייתי אומר לך שיש גמדים קטנים שקופים שהם גורמים לך לשבת, הם מחזיקים אותך ככה לשבת, והם גורמים שלך נוח או לא נוח, ואתה אומר, לא מאמין, ואם הייתי מראה לך אותה, הייתי אומר, באמת? אז אני לא בחרתי שום דבר. זאת אומרת, שזה הכל מה אתה מבין. אתה מסכים. זהו. אבל אם אתה מבין... אני לא מבין מה שאתה מסביר. חכה, כן. אבל אם אתה מבין שאין קשר בין רגעי הזמן, שזה נושא אחר בפני עצמו שיש בספר פרקים עליו... אם הייתי מבין את זה, כן. כן, אם היית מבין שאין קשר... שכל רגע זה בפני עצמו, ושום רגע הוא לא סיבת הרגע האחר, אז לא יכולה להיות לך בכלל חפשית. נכון, נכון, אבל זה, אולי זה תלוי שם, אבל זה אחרי שהנחת, שאתה אומר, אם יש הבדל, אם אתה מבין שאין קשר. אני אומר, אם יש פריימים, אז אני ישר מבין שאין קשר. אבל ברור שיש פריימים. אז זהו, שאני לא מבין את זה. אתה עכשיו גר בירושלים, דוגמה. אתה גר בירושלים, נגיד, עכשיו. אתה אומר, למה אני גר פה? כי אני בחרתי. אתמול. ברור שיש פריימים. אתה לא פריים, איפה אתה רואה פריים? אתמול, שלשום. זה לא הכל ברגע אחד. מה, אתה רצית לגור איפה שאתה גר עכשיו? לא, זה משהו חציף. ברגע אחר. זה חלוקה מלאכותית, לא. אתה אומר אולי זה אחד ואין לו חלקים? כן. אין לו עוד לא חלקים, יש רגעים של זמן. כל דבר זה ברגע אחר. מה זאת אומרת? זה באותו רגע קורה. באמת, זה לא... אתה אומר למה אתה מחלק אותו, אולי זה באותו רגע. הזמן זה כמו... אחד. זה שמציף. למה אתה מחלק בין הרגעים? זה מלאכותי, כדי שאני לא מתייחס לזה. זה מלאכותי, אבל בתכלס יש רגעים. בחוויה שלך יש רגעים. זה חוויה אחת. מה חוויה אחת? מה חוויה אחת? זה חוויה אחת? כן. אני אעשה לך הפוך. אם זה חוויה אחת, גם אין לך בחירה. כי כל מה שאתה עושה זה תוצאה של מי שלפניך זז. אוקיי.
שמעת מה אמרתי? לא, אני לא מקשיב לך, כי אני מנסה להגיד משהו אחר. אני מסביר, אני מסביר. זה רק לבחירה, אני לא רוצה... גם אם נאמר שזה רציף... רציף, אוהב. גם אז אין לך בחירה. כי אז זה אומר שכל דבר במשכיות של הקודם. ומאחר שאתה לא הראשון, גם אין לך בחירה. נכון או לא נכון? אם נאמר שכל דבר הוא לא, אתה אומר, לא, זה לא, זה רציף, רציף, מה רציף, מה שאתה לא רוצה. אם זה רציף, אז זה... אם זה רציף, מאחר שאתה לא הראשון בשרשרת, אם הכל רציף. למה אני לא הראשון? אתה הראשון? אתה ברד את העולם? מתי ברד אותו? אני חי יותר שנים, אתה ברד אותו? אתה מבין? אתה לא ברד אותו. אז מאחר שאתה לא הראשון בשרשרת, אז בכל מקרה אין לך בחירה. אם כל דבר הוא תוצאה של דבר אחר, וכל רגע מחייב את הרגע הבא אחריו, אין לך בחירה. ואם לא, גם אין לך בחירה. רגע, תסביר את זה, אבל משתוב. אני אסביר לכם את זה, זה יותר יפה מה שנדמה. אם כל רגע, הוא מוכרח שהוא יהיה ככה, בגלל מה שהיה ברגע הקודם. מה זה אומר שאין לך בחירה? רגע, הוא אומר, הרגע, הרגע הזה, מחויב? מה אמרתי? אמרתי אם. לא, בסדר, מצד שאם. אם נאמר שכל מה שקורה ברגע הזה הוא תוצאה של מה שהיה ברגע הקודם ואין שום אפשרות שהוא יהיה אחרת כי כל רגע מכריח את הרגע הבא להיות בצורה מסוימת. זה המנגנון הסיבתיות. כן, אם נאמר שכל דבר הוא תוצאה של הקודם ואין אפשרות שתהיה אחרת, אז אין לך בחירה. נכון. למה? כי אתה לא הראשון. כן, אבל זה לא מה שאמרתי לגבי הזמן. אמרתי שהזמן הוא רציף, זה מה שאמרתי. חכה, אני נלך עם הזמן הרציף, אחר כך נלך עם הזמן הרציף. אחר כך נחקור את הזמן הרציף. אוקיי, והחד והצד שלך. אבל אם נאמר שלא, לא, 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 מה שהיה ברגע הקודם זה לא מחייב את מה שקורה. כל רגע ורגע. מסקנה, זה שקודם רצית זה לא מחייב את זה שעשית, אין קשר ביניהם. זה יותר פשוט מה שזה נדמה, לא? נכון? נכון, שבשני הצדדים אין לך בחירה. אין לי בחירה. אם כל רגע זה המשך של הקודם, אז אין לך בחירה, כי אתה לא הראשון. זאת אומרת, הרגע הראשון שהיה הוא בעצם זה שהוביל את כל שאר הדברים. כן, כל רגע הוא של הקודם, תוצאה של הקודם. אם תגיד, לא, מה זאת אומרת? כל רגע יכול להשתנות. כן. אז זה גם אומר שכל זה שאתה יושב פה, זה לא קשור לזה שרצית. נכון. כי זה יכול להשתנות, אבל לא, זה לא יכול להשתנות. אם אני רציתי, אני חייב עכשיו לשבת פה. אם רצית, אז... אז משהו אחר גרם לך לרצות, אבל משהו רגע הזה, אז גם לא אתה. אז איך שאתה לא תלך לך בחירה? אף על פי כן. אתה אומר, לא, יש בחירה, אבל זה מתחיל, יש קשר, אבל מתחיל לספור את זה ממני. אתה אומר, לא, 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 יש קשר בין האירועים, אבל מתחיל לספור אותו רק ממני באילך. מה שלפני זה לא קשור. זה, נכון. זה הכל, בסדר. בסדר, ומי מחליט לפי מה השכל של הדבר? השכל של הדבר שזה האמת, שזה המציאות, שזה מה שקרה. אתה אומר, נניח, תקשיב, אני לא מאיימים עליי בעוד אופציות. אז יהיה עוד אופציה, נביא לך שדמי מוביל על אותה מסקנה. תקשיב, בוא נניח שיש תהליך של סיבה תוצאה, שהוא רצוף עד הסוף, אז אתה לא בוחר, כי אתה באמצע של התהליך. זה נכון. אם נאמר שכל אחד בפני עצמו, גם אין אפשרות לבחירה, כי זה כל אחד בפני עצמו. עכשיו, אם נאמר לא, זה מתחיל בנקודה כלשהי. ומי מחליט בנקודה כלשהי שזה יתחיל ככה ולא אחרת? אין מה, אתה אומר אני, אבל לפי מה? לפי מה? לפי מה אני מחליט? לפי מה אתה מחליט? מה לעשות? אתה אומר, כל מה שאני עושה עכשיו, זה בחירה של מה שבחרתי ברגע הראשון שהייתי קיים. וזה לא קשור למה שהיה לפני כן. נגיד שזה נכון, ולפי מה בחרת? מי החליט ברגע הראשון שלך עם מה תבחר להמשך דרכך? או שזה אקראי או שזה סיבתי. אם זה אקראי לא בחרת, ואם זה סיבתי גם לא בחרת. תקשיב. אם אני יכול להוכיח לך שלאלוהים אין בחירה, יהיה לי קשה להוכיח שלך אין בחירה. כי גם לראשון אין בחירה, כי הוא לא בחר לברוא את זה שהוא יהיה קיים. אתה לא בוחר את קיומך, אתה לא בוחר את רצונך. עכשיו מה הייתה השאלה שלך אם על הזמן רציף? מה אכפת לכם לדבר רציף או לא? מה זה אומר בכלל? תכלס, כל מה שבאתי להגיד, שים לב, שכשאתה אומר אני בוחר, כרושו רוצה עושה. רוצה עושה, זה אני מבין. רק שני רגעים. לא. אם כל רגע הוא בפני עצמו... זה שתי חוויות מבחינתי, לא שני רגעים. זה שתי חוויות, אין בעיה, מה שאתה רוצה. כן. אז אף אחד לא מחייב את השני.
אתה בשכל שלך יכול לומר שכל פעם שיש נייר ואש זה נשרף. אבל אתה לא מסוגל לחשוב שזה מחייב, כי זה באמת לא מחייב. למה? זה לא מבין. אני מבין שיש את האופציה שלך, אני לא יכול להכיל אותי. נייר נשרף. נכון. אבל בראש אתה מבין שלא חייב להיות שזה ישרף. יכול להיות שפתאום חוקי הפיזיקה ישתנו. יכול? יכול שחוקי הפיזיקה ישתנו. יכול? מה זה חוקי הפיזיקה? אתה בסך הכל אומר עד היום, זה מה שראיתי. זה מה שראיתי, לא מעבר לכך. נכון. זהו? אבל זה לא חייב. לא מורכב כל כך. תסביר לו עכשיו. אני אשאל אותו משהו. אם עם אותו רעיון, אני אסתכל לגבי זמן, נגיד ימים. למעשה, היום שלי לא קשור לזה שלפני זה היום ראשון. היום שלי זכה השמש. כן. זה יום עצמאי לחלוטין. איך אתה מסביר שהוא לא קשור ליום שלפני כן? לא, גם כתוב פה שיש חוויית זמן שגורמת לך לחשוב שיש קשר בין הדברים. כי אם היית חושב שאין קשר, לא היית אוכל, לדוגמה. כי אם אין קשר, למה לאכול? אם בכל מקרה, אם אני ארעב כל שעה, לא קשור אם אני אוכל, למה לאכול? אם אני אומר לך אין קשר בין הדברים, אז אתה לא תוכל, למה לאכול? למה אתה אוכל? אתה אומר, לא, אין קשר בין זה שאני רעב וזה שאני אוכל. זה מפני עצמו, למה לאכול? אם אני לא בוחר, לא יודע שמה אין שבאת, סתם. אז אמרתי לך, שחוויה, יש לך חוויית זמן. שמה, מה... שגורם אותך לחשוב שיש קשר בין האירועים, כדי שתתכנן לה, תתחשוב על העבר. אז בעצם, אז החוויה שלי פשוט דואגת שאני אמשיך להיות קיים? יש בעיקרון חוויית זמן. נכון. שאם נותנת, מצד האמת, אתה אוכל כי רוצים שתאכל, ואתה רעב כי רוצים שתהיה רעב. בסדר. אבל אני אומר לך משהו, יש אמת יותר שזה אחד ואתה לא אוכל ואתה גם לא אוכל גם כן אוכל, מה שאתה רוצה. אני רק אומר שיש חוויית זמן שהיא יוצרת את תחושת המשכיות, שהיא גורמת לך לחשוב שכשאתה רואה שמישהו נותן לך, נגיד שאתה רואה מישהו הורג מישהו, אתה מניח רגע זה כי קודם הוא כנראה הרג אותו. נכון. לא, אבל זה רק חוויה, כי אם ידמי לך כל רגע זה אחד חדש, מי אמר אולי לפני רגע היה פה דינוזורים ועכשיו נהיה חדר. לא, מה זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה כבר המון זמן. זה חוויית זמן, זה הכל. אז חוויית הזמן היא זאת שעושה לי את הקשר בין שני... לזה קוראים חוויית, זה חלק מהביטוי ש... תראה, זה שאתה יודע שאתה קיים זה כבר חוויית זמן. כן. זה שאתה אומר, אני לא אני, זה חוויית זמן. אבל אחד מהביטויים של חוויית הזמן, זה שאתה אומר, קודם זה, ועכשיו זה התוצאה שלו, ואחר כך זה התוצאה של עכשיו. ושים לב שאתה עצמך או כל אחד ואחד, בחוויה, חלק אתה משוכנע שזה המשך, וחלק אתה אומר, אבל יש אופציה לשנות. כן. ומה האמת? האמת היא שמשני הצדדים, אתה אין לך בחירה. ויש עוד דבר. בוא נניח שבאמת אתה בוחר. בוא נניח ש... מה אמרנו? אמרנו, אם זה סיבתי עד הסוף, עד הראשון, אתה לא בוחר. אם זה כל אחד מפני עצמו, אתה לא בוחר. אם אתה התחלת, שאלתי למה התחלת, מי החליט שתחליט ככה ולא ככה. אבל בוא נניח שפה עוד אופציה.